הם החזיקו אותנו על הידיים. היו שם בצד הראשון. לימדו אותנו להתמודד עם אתגרים. התמלאו בגאווה כשהתבגרנו. ונתנו כתף ברגעים הכי קשים. הם ליוו אותנו לחופה ועזרו לנו לגדל את הילדים. בישראל חיים כ-800,000 גמלאים. שליש מתוכם מתחת לקו העוני. רובם מתקיימים מקצבת סקנה דלה שלא מאפשרת להם לחיות בכבוד. הם דאגו לנו כל החיים. עכשיו תורנו. דור, כי צריך לדאוג לאבא ואימא.